ברוכים הבאים לדאטה טוקס. בעולם שבו דאטה ו-AI מעצבים חברות, אנחנו מדברים עם האנשים שנמצאים בלב השינוי. בכל פרק, שיח אמיתי על אתגרים, החלטות ופרקטיקה של הארגונים המובילים במשק. דאטה טוקס, המקום שבו דאטה פוגש אנשים. טוב, שלום לכולם, אנחנו בעוד פרק של דאטה טוקס. היום יש לי הכבוד הרב לארח את איריס נחשוני, סמנכ"לית מערכות מידע של אורמת. שלום איריס. אהלן. יופי. האמת שיש לי הרבה מאוד שאלות. לפני זה רק נגיד גילוי נאות, אורמת היא לקוח של נוגמי, אבל אנחנו לא נדבר עכשיו על נוגמי, אנחנו באנו לדבר על אורמת ועל דאטה, ואני חושב שבואו נתחיל קודם כל איזשהו אינטרודקשן, מי זו אורמת ומה אורמת עושה. חברת אורמת היא חברת אנרגיה ירוקה, שבונה ומתפעלת תחנות כוח גיאותרמיות. היא מחולקת לשלושה מגזרים. מגזר החשמל, שהוא מתפעל תחנות כוח בארצות הברית ובארצות במרכז אמריקה, קניה וכדומה. מגזר נוסף הוא מגזר המוצרים, שם אנחנו מתכננים ובונים תחנות כוח עבור גופים, תחנות חברות חשמל או מדינות, ורוב הפרויקטים שלנו כרגע הם באינדונזיה ובניו זילנד. בנוסף יש לנו מגזר נוסף שהוא מגזר אגירת אנרגיה, שהוא נקרא battery storage, ושם אנחנו אוגרים אנרגיה ומשווקים אותו לרשת של החשמל לפי הצורך, ובעצם מבסטים את הרשת. אנחנו מדברים על חברה מאוד ותיקה, נכון? החברה חגגה בשנה שעברה 60 שנה. עשינו חגיגות בכל העולם, היה מאוד מאוד מרגש. הקימו אותה זוג ברוניצקי, ורשומים על החברה הרבה מאוד פטנטים בתחום הגיאותרמיה, והזוג הזה כבר לא בבעלות החברה, ועדיין מוכרים להם, ועדיין המורשת שלהם והנשמה שלהם נמצאת בתוך אנשים שגדלו איתם בחברה. המזכירה שלי פרשה אחרי 47 שנים בחברה, בגיל 67, אז אתם יכולים לחשב לבד מתי היא התחילה, אבל החברה מאוד ותיקה, ויש אנשים שהם עובדים אפילו אחרי גיל 80, אצלנו. כן. כבוד, גם כבוד ציוני. לגמרי, נכון. אז עוד רגע לפני שאנחנו צוללים בכלל לעולם הדאטה, אז דיברנו על אורמת, בואי נדבר רגע על, יש לך קריירה עשירה מאחורייך של ניהול מערכי IT בארגונים אחרים, בארגונים פיננסיים, בתחום הקומינאות, בהרבה מאוד מגזרים. כמה שנים את כבר באורמת? 9. 9 שנים. איך להיות מנהלת מערכות מידע של גוף ייצור בעולם האנרגיה שונה מחברה פיננסית, קמעונאית או אחרת? אוקיי, אז וגלובלית בעצם... כמובן, יש פה גם את העניין של הגלובליות נכון. וגם המגזר. כן. נכון, אז בעצם הייתי סמנכ"לית מערכות מידע גלובלית בעבר, במעדן זאת חברה שהפכה להיות גלובלית, והקימה, היו מעדן באירופה ב-22 מדינות, ואז גם פרסתי סאפ, גם בישראל וגם באותם 22 מדינות, עשינו רולאוטים, וגמרנו את כל הרולאוטים אחרי 5 שנים, וכל החברה בעצם עבדה עם SAP. בתחום הקמעונאות, בעצם המוצר הוא מוצר שהוא משווק לרשתות הריטייל, ללקוח הסופי, והחברה, מערכות המידע תומכות במחירת המוצר, בתחום המחירות, בכל התחומים האלה. בחברות הפיננסיות בעצם, המוצר יושב על המחשב, הוא חישובי, ואז בעצם התלות במערכות מידע, לפיתוח המוצרים היא מאוד מאוד גדולה. זה הליבה. זאת כן. הליבה, וה-B2C שם הוא מאוד מאוד חזק, כי הלקוח הסופי הוא קונה את הפוליסת ביטוח בעצם מאותה חברה. ואז מערכי הדיגיטל הם מאוד מאוד חשובים, אני בתקופה שהייתי ב-AG, הקמנו מלא שירותים דיגיטליים ושירות ללקוח, כשבעצם יש גם קול סנטר וגם דיגיטל שתומך בלקוח הסופי, אבל כשאתה נחשף ללקוח הסופי שלך, אתה צריך שהמערכות שלך יתאימו, ב-UI, ביכולת, באיך שאתה מדבר עם הלקוח הסופי. באורמת, שאנחנו חברת שמייצרת בעצם תחנות כוח גיאותרמיות, ובונים אותם בסוף כמו לגו במדינות השונות, אנחנו במערכות מידע בכלל לא פוגשים את הלקוח הסופי. יש לקוח שחותם איתנו על הסכם, ההסכם הוא בדרך כלל בעשרות מיליונים, וההסכם נכנס לתוך מערכות מידע, ומשם אנחנו בעצם פועלים בניתוח שרשרת ההספקה, ברכש או בייצור, ואחר כך תומכים בכל השרשרת עד שהפרויקט מוקם עבור הלקוח. ואז אנחנו גוף שתומך בכל ההתייעלות של שרשרת ההספקה שלנו, וביכולת הבנייה של התחנות, וניהול פנימי של כל הגופים הענקיים האלה שמייצרים בעצם תחנת כוח. אז אין לנו מגע עם הלקוח הסופי, עכשיו אנחנו מטמיעים סיילספורס
לראשונה, אחרי 60 שנה. יפה. ובו אנחנו נחזיק את כמות הלקוחות שלנו, שהם כמה עשרות, לא מאות, ונשמור על כל הלידים, אבל אתה יכול להיות בתהליך מחירה שהוא לוקח 10 שנים. כן. כמו באתיופיה, שיש לנו תהליך מאוד מאוד ארוך, ואז הממשל מתחלף וכו' וכו', ואז בעצם תהליך המחירה הוא לא מגיע לסופו, וזה לוקח המון המון שנים. אז זה מאוד שונה בין התחומים האלה. כן, של, אני כן. מבין. והתחום הדיגיטלי אצלנו הוא כלפי פנים בעיקר. כן. התייעלות דיגיטלית וכל הדברים האלה, הם מופנים כלפי פנים ולא כלפי הלקוח. יכול להיות שהתפקיד של המנמ"ר שונה, לא רק בגלל שאת במגזר אחר, אלא בגלל שהתקופה השתנתה, תכף נדבר על מהפכת ה-AI, יכול להיות שהשיפט גם לכיוון מיצוי דאטה ו-Generative AI, גם משנה את תפקיד המנמ"ר? אני חושבת שהארה הוא מאוד מאוד משנה לתפקיד המנמ"ר, כי בכל תקופה אתה ניצב מול אתגרים אחרים, גם ב-B2C וגם ב-B2B, אבל כשהגעתי לאורמת בעצם הייתה מערכת שפותחה על ידי הבן של הבעלים, בטכנולוגיה שפותחה על ידי הבן של הבעלים, שדומה למג'יק, היא נקראת טרסוס. הטכנולוגיה הזאת, מערכת ERP שפותחה על ידי הבן של הבעלים, היא התאימה בול למה שהחברה צריכה, אבל היא לא הייתה אינטגרטיבית. כל אגף בעצם פיתח לעצמו את מה שהוא היה צריך שם, וכתוצאה מזה נוצרה מערכת שהיא לא ERP אמיתי, אלא ERP מותאם, לא כולם עובדים באותם תהליכים, לא כולם עובדים באינטגרציה, ומערכת הפיננסית הייתה מערכת אחרת, אורקל. והממשקים ביניהם הם הדבר היחיד שבעצם שמר על הקטע של הפיננסי מול הלוגיסטי. כשהגעתי לאורמת, האתגר הגדול היה בעצם להקים מערכת ERP אחת, שהיא תשתית כוללת לחברה גלובלית, ואז התמנו בעצם SAP, עלינו להעביר ב-2023 בישראל ובארצות הברית ביחד, ועכשיו אנחנו עושים רולאוטים בעולם, כשסיימנו עכשיו רולאוט בגואדלופ, ואנחנו עכשיו עומדים לפני רולאוט בניו זילנד. אז בעצם, ברגע שנסיים עם כל הרולאוטים, התשתית של כל הבסיס של ה-ERP של החברה, ידבר באותה שפה, יעבוד באותם טכנולוגיות, באותם תהליכים, ואז ניתוח הדאטה יהיה הרבה יותר אמין. אז אנחנו חווים את זה כספק שלכם, אנחנו רואים הרבה עשייה, גם במערכות התפעוליות, כמו שאת אומרת, למסד את כל התהליכים תחת מערכות ארגוניות מסודרות, ובמקביל גם בעולמות הדאטה. זאת אומרת שיש הנהלה שמבינה את המשמעות, נכון. זה, למרות שזה לא ליבה כמו בארגון פיננסי, את אומרת, אי אפשר לא להבין, זה המוצר. נכון, נכון. פה זה לא המוצר, ולמרות זאת יש הנהלה שמבינה שהיא חייבת להשקיע בזה, זה לא טריוויאלי. נכון, ההנהלה שלנו היא מאוד מתקדמת, מושכת קדימה, גם בתחום ה-AI ובכל תחום אחר. תחום הדאטה אצלנו נחלק לשניים, באמת לדאטה שמגיע מהמערכות התפעוליות מה-ERP, והדאטה שמגיע ממערכות הסקאדה וההיסטוריאן שלנו. מתוך ה-OT שבתחנות אנחנו בעצם מושכים את כל הדאטה, ומספקים למגזר חשמל ולמגזר הסטורג' בעצם את כל היכולות שלהם לנתח את כמות החשמל שהם מייצרים, את הקצב, את התקלות, את כל הדברים שהם בעצם אנחנו קוראים אותם מתוך ההיסטוריאן, מתוך הדאטה של ה-OT. היכולת הזאת מספקת לכל מנהל תחנה, בעצם בנינו ושמנו טלוויזיות בכל תחנה, שכל מנהל תחנה יכול להתחבר גם לצד הפיננסי של אותה תחנה, תחנת כוח הכוונה, כמה חשמל אני מייצר, לעומת התקציב שיש לי, התקציב של המחירות הוא מול העיניים שלו, והוא יכול לראות כמה חשמל הוא מייצר, האם יש לו תקלות, האם משהו למטה. בעבר הוא היה מנהל את התחנה בצורה מאוד מאוד קרובה למה שקורה בתחנה. האם יש לי נפילה קטנה, יש לי תקלה וכו' וכו', אבל הרמה של להסתכל מלמעלה, כמה חשמל אני מייצר, הייתה שייכת יותר למנהלים. אז היום כל הרמות בעצם מסתכלות על הדוחות של ה-BI. מסתכלים עסקית בעצם, את אומרת, מסתכלים גם תחנה. עסקית, כן. מסתכלים כולם על הדוחות ה-BI, ולפעמים דרך ה-BI מישהו בהנהלה כבר מתקשר למנהל התחנה ואומר לו, מה קורה פה? אתה לא מייצר חשמל כמו שהיית צריך, לא כמו אתמול, לא כמו שלשום וכו'. כי הדוחות האלה משווים את הייצור חשמל גם לתקופה שעברה לפני שנה, וגם לאתמול שלשום. אז אתה יכול ישר לראות שיש לך נפילה. אנחנו רואים הרבה פעילות באמת בתחומי ה-BI, Data Warehouse ותשתיות ו-BI. אנחנו רואים גם הרבה פעילות באזורי ה-AI וה-Generative AI. אתם עושים דברים מאוד יפים, עם לקרוא תוכניות, להכין אוטומטית תוכנית בדיקות. תני לנו איזה מבט לתוך האסטרטגיה בעולמות הדאטה שלך באורמת. אוקיי, אז בעצם בתחום הדאטה, אז שני התחומים שדיברתי עליהם קודם, הדאטה שמופק מתוך המערכות התפעוליות והדאטה מההיסטוריאן, והחלק השלישי שהוא ה-AI, הוא צריך לבוא בעצם מעל כל התחומים האלה. גם מעל ה-OT, גם מעל ה-ERP והדאטה התפעולי, וגם מעל נושאים שעד היום לא כוסו בכלל במערכות האלה. אז בעצם
יש לנו מחלקת חדשנות חדשה, שבאה עם שאלות לביזנס, איזה רעיונות הייתם רוצים לפתח ומה הייתם רוצים לעשות. עלו המון רעיונות בתחומים של פיתוח חדשנות בתחום הגיאותרמי, וגם פיתוח חדשנות בתחום של ה-AI, והנושאים שעלו הם, אם אני מהנדס, עכשיו אני מהנדס מכונות, ואני קורא תוכניות או בונה תוכניות לתחנת כוח, אני רוצה כלי שיהיה עזר כנגדי ויעזור לי, לבדוק את הסרטוטים שעשיתי מול בקשות הלקוח, וכל מיני דברים שקשורים לסרטוטים. בעזרת צוות ה-BI וה-AI שלנו בעצם, בנינו כמה יכולות בתוך כל ה-AI, שאחר כך אפשר להשתמש בהם, כמו חנות כזאת פנימית שלנו, אפסטור כזה פנימי, שהיכולות האלה נמצאות שם. אז קריאת סרטוטים היא אחת מהם, שבעצם אנחנו קוראים סרטוט ויודעים להגיד כמה ברזים יש בסרטוט הזה, או כל מיני דברים כאלה, ואז המהנדס יכול לבדוק את עצמו, זה כלי עזר שיכול לבדוק עבורו, כמה הוא היה צריך לתכנן לפי בקשת הלקוח, וכמה בסוף תוכנן ולהשוות ביניהם. לטובת העניין הזה, אנחנו גם משתמשים אחר כך בדבר אחר שקוראים לו טראבלר, שזה פרויקט נוסף שאנחנו עושים, שבעצם אנחנו לוקחים את התוכנית של מהנדס המכונות למוצר מסוים, קוראים אותה, ועל פיו מפתחים את הביקורות שצריך לעשות במהלך הייצור של אותו פריט. ואז כשאנחנו בונים את התוכנית הזאת, אנחנו מתחילים בלקרוא את הסרטוט ולהמליץ על תוכנית, ואז אנחנו בעצם משבצים את הביקורת הזאת בתוך ה-ERP. זאת אומרת, יש פה גם AI מחוץ ל-ERP, ואחר כך נכנס לתוך ה-ERP היכולות ביקורת, ואז את הביקורת הזאת ממלא אותו איש ביקורת של מה שהוא עשה. זה מדהים. אז כל התהליך הזה הוא תהליך שחוסך המון כסף בעבודה של אנשים בחברה. עכשיו, אנחנו בשלב, כמו שאת מתארת, שה-AI וה-Generative AI שתיארת, הוא סייען למהנדס. נכון. אנחנו לא בשלב עוד של לוותר על האנשים. עוד אין לנו AI אוטונומי, כן. שעובד בחברה. אנחנו כמובן בסוף נגיע לשם. אנחנו כרגע משדרגים את מערכת ה-ERP שלנו, את ה-SAP לגרסה 2025, ואחר כך אנחנו עולים איתה לענן, לרייז. והסיבות האסטרטגיות שאנחנו עושים את זה, כי בעצם לסאפ יש כלי שנקרא ג'ול, ועם הג'ול הזה אפשר גם לנתח מידע, אבל גם לכתוב אחר כך טרנזקציות לתוך המערכת. כלי AI אחרים שיושבים מעל סאפ יכולים לעזור לך לנתח, יכולים לעשות דברים נוספים, אבל הם לא יכולים בסוף לכתוב חזרה לתוך המערכת, כאילו הם יוזר. והמחשבה שלנו היא בעצם לעמוד האתגר הוא לייעל כ-30% מיכולות הסאפ של אנשים שכרגע עובדים heavily בסאפ, ולייעל אותם בעד 30%, או אם נצליח אפילו יותר, ואז אני מניחה שיהיו לנו גם כאלה שהם אוטונומיים. בתוך ה-SAP בעצם יישמנו יכולת AI ו-BTP זה נקרא, אוטומציה כזאת, של קריאת חשבוניות ב-OCR, אחר כך השוואה של החשבונית לתוך הזמנת הרכש שנמצאת בתוך הסאפ, הגעה לאיזשהו מצב שאנחנו אומרים, אוקיי, כל אלה הם בסדר, ואתה יכול לאשר אותם, ירוק, ומה שבאדום, רק אליו, הצוות של ה-AP צריך להיכנס ולאשר את החשבוניות האלה. ואז זה יכול לחסוך משרות מאוד מהותיות בתוך צוות הפיננסים, ולעזור להם להתפתח למקומות אחרים. אבל מה שמעניין אותי לשאול, ברגע שאת נותנת, אני חוזר חזרה למהנדסים, את נותנת לו סייען כזה, אנשים לא מטומטמים, הם יודעים שהצעד הבא יהיה גם לעשות במקומם. האם נתקלים בקשיים של הטמעה של הסייענים האלה בגלל החשש? האם יש אתגר הטמעתי בגלל זה? פסיכולוגי? כרגע לא, אני מניחה שזה יושב in the back of their minds, מה שנקרא, אבל בסופו של דבר, כמות המהנדסים אצלנו עם הידע היא מוגבלת. ככל שנצליח לעשות עם המהנדסים יותר, ייטב לחברה. כן. ואני חושבת שלהיות עסוק כעובד בהשוואות ובביקורות, זה הדברים הפחות מעניינים. יותר מעניין להיות זה שמתכנן, ואחר כך שיהיה כלי שבודק אותך. כן. ולכן, אם אתה מתמקד בעיקר, זה כמו בפיננסים, שאתה אומר, אוקיי, אני אעשה כלי שיעשה לי תהיה עסוק אתה בלנתח את הנתונים, ולא בלייצר את הנתונים. כי אחד מהדברים, ב9 שנים שאני באורמת, הרבה מהדברים שעשינו, זה בעצם להביא את הדאטה ללקוח בצורה מאורגנת, כשקודם הוא היה עסוק בלאסוף אותו, לעשות דוח, ואז להפיץ את הדוח, ואז היה כבר מגיע החודש הבא, וצריך לעשות שוב את הדוח הזה. להביא לו את הדוח מוכן, ואז הוא יכול להיות עסוק בבקרה, וביכולות התייעלות. את יודעת, יש לי מחשבה, אם אני מקביל את זה, תכף אני אחזור לזה, אני מקביל את זה לעולם הפיתוח. בעולם הפיתוח מפתחים, זה קצת כמו שאת אומרת, אני לא צריך כבר מפתחים פשוטים ג'וניורים,
כי את זה אני יכול לעשות בקלוד, בקורסר, יש לי הרבה מאוד כלים שיכולים, אני יכול לבקש מהם לכתוב לי פיסת תוכנה, והם יכתבו את זה לפחות כמו ג'וניור. אני כן צריך את הסניורים, את אלה שבונים את הארכיטקטורה, את אלה שיודעים... אבל מה יקרה עוד 3 או 5 שנים? מי יהיה הסיניור? או, בדיוק. לא נגדל אותם, כמו עם המהנדסים, אני מתאר לי שמגיע מהנדס צעיר, אומרים לו, קודם כל תעשה בדיקות, קודם כל תעבור. את אומרת, עכשיו יש זמן לפעילויות המתקדמות יותר של התכנון. אבל איך, מי גדל את הג'וניורים? אז תראה, אני חושבת שהעולם כרגע נמצא בשינוי מהותי, וכולנו לא יודעים איך זה בסוף ישפיע. אבל בסופו של דבר, כל אחד מאיתנו צריך להמציא את עצמו החדש. בסדר? גם אני, גם אתה, וכל אחד מהמפתחים שלנו, וכל אחד מהאנשים. אנחנו משקיעים פחות זמן בדברים שהיינו עסוקים בהם קודם, בלייצר מצגת, בלחפש מידע. אם אתה מדבר עם ילד על ספרייה, מי מחפש היום בספרייה? אתה ניגש לספרייה, אתה מחפש ערך. אין כזה דבר, כאילו לא יודעים מה זה, לחפש ספר לפי הזה, בעמוד, בעיל הזה, לא קיים יותר. אז הדברים משתנים, אנחנו משתנים, ואני חושבת שכל אחד מאיתנו, וגם אנחנו משווקים את זה בתוך הארגון, כל אחד צריך לקחת אחריות על עצמו, במה הוא מתפתח, מה הוא לומד, איך הוא הופך להיות עובד יותר טוב, וגם מגשים את עצמו בצורה יותר מלאה. כן. בסדר? עכשיו, ככל שאתה תיתן לאתגרים האלה יותר בשר, ככה אתה תקבל יותר ואתה תתפתח. זה כמו מנהל, שיש הרבה סוגים של מנהלים. יש מנהלים שמביאים תחתיהם אנשים חלשים. כי אומרים שהם לא יאיימו עליי, שהם לא יחליפו אותי מחר בבוקר וכו' וכו'. אבל אם אני מביא חזקים, אני מנוע הרבה יותר חזק. אני יכול להזיז דברים יותר מהר, אני יכול לקבל תמורה על הביזנס הרבה יותר מהר. זה אותו דבר. הכלי AI נמצא שם כדי לממש את עצמנו בצורה יותר מהירה ויותר טובה. כל אחד מאיתנו צריך לחפש את הדרך שלו החדשה. אני חושב דרך אגב שאני מסכים לגמרי, אני חושב שאחד הדברים שכל אחד צריך לחשוב, איך הוא נהיה מולטי-דיסציפלינרי. כי אתה צריך להיות, אם בשוק ה-IT אין סיבה שהיום עם הכלי עזר, שמישהו לא יהיה גם עם קישורים של מנהל פרויקט, גם עם קישורים של מנתח מערכות, וגם עם קישורים של מפתח ובודק. כי מי שלא יודע לפתח בעבר, עכשיו יש וייב קודינג, אין סיבה למשל שמנתח מערכות לא יחצה את הגשר הזה, ויוכל גם לייצר, יש לו את הכלים. נכון. אז לחשוב גם עסקית מצד אחד וגם טכנית, ולהיות בבן אדם אחד לייצר את התוצר. אני רוצה לספר רגע על תהליך שעברנו, אצלנו לתוכנה הישנה שהחלפנו קוראים OMS. כן. וכשהגעתי לאורמת לפני 9 שנים, בעצם היה צוות פיתוח מאוד מאוד קטן, לא היו מנתחי מערכות, וחיפשנו איך אנחנו נותנים לביזנס אוויר, עד שנעלה עם ה-SAP לאוויר, או עם כל מערכת אחרת, כי בזמנו חיפשנו את המערכת הבאה. והצוות היה חשוב מצד אחד לשמר אותו, לפתח אותו, שהוא יוכל להתחיל לפתח בתוך אותו מוצר דברים חדשים למשתמשים. למשל, עשינו תוכנת מסופונים לספירת מלאי. המנכ"ל אמר לי כל הכבוד, אמרתי לו, תקשיב, עשיתי את זה ב-99 בשופרסל, זה לא שום דבר חדש, ב-2017, זה רק תעודת עניות למקום. וחלק מהעניין היה להבטיח לעובדים שהם עוברים את המיגרציה לסאפ יחד איתנו. שכל אחד מהם יקבל את הקורסים וההכשרות הנדרשות, אבל הם עם הארגון. לא משנה מאיזה טכנולוגיה הם מגיעים, מתכנת. יש לנו בחור בשם יצחק, שעבר איתנו את כל התהליך הזה, הוא עובד באורמת, אני חושבת, 20 שנה, ועבר את כל התהליך הזה של מיגרציה לסאפ, והיום הוא אחד מהמפתחים הכי טובים שיש, שעלה על מפתחים אחרים שמגיעים אלינו מסאפ, והוא משתמש גם באמזון קיו, גם בווייב קודינג, מפתח דברים בכלל שהוא לא יכול היה לחלום עליהם, והוא אחד המובילים. אז בטכנולוגיה הוא החליט החלטה שהוא לוקח את עצמו קדימה, הוא שואב מידע מכל מה שרק אפשר, והיום מזמינים אותו ללמד גם בג'ון ברייס. כן, אז נהדר. כאילו, אני אומרת, זה חלק מההצלחה שלנו כמנהלים, לעשות טרנספורמציה למי שעובד איתנו, ולעזור לו להתפתח בכיוון האישי שלו, וכמובן שההתפתחות האישית שלו גם תורמת לארגון. בוודאי, לנצל את הידע העצום הזה. אוקיי. בואי נחזור רגע לתשתיות הדאטה. אנחנו מדברים על ארגון גלובלי עם 30 מדינות, אנחנו אומרים? לא, 30 תחנות כוח, כ-15 מדינות. 15 מדינות. 15 מדינות יכול להיות מגדל בבל של הגדרות של דאטה, של איך מודדים יחידת ייצור, איך מודדים מחירה,
מודדים את זה מהזמנה, מחשבון, יש הרבה מאוד בעניינים של שפה בדרך כלל. נכון. איך מתמודדים עם זה? אז תראה, קודם כל, בתחנות כוח, בתוך ה-OT, יש תוכנית מסודרת של הנדסה, שאנחנו יודעים להתחבר אליה, ויש טאגים בתוך התחנה. שהיא זהה בכל המקומות. לא, אבל אנחנו מתחברים לטאגים, מגדירים אותם, ויודעים מה כל טאג עושה. אם הטאג הוא מדידת חום, או סיבוב, או מהירות סיבוב, כן. או רעש, או כל דבר כזה. והטאגים האלה הם מתוכננים יחד עם התחנה. אז כשאנחנו עולים עם תחנה חדשה לאוויר, ומחברים אותה לעולמות הדאטה, ההיסטוריאן וגם הסקאדה, הם חייבים לדעת מה הטאג הזה עושה כדי להגיב. ואנחנו קוראים את הדאטה הזה, מסדרים אותו, ואז יש את הדוחות האלה שהם דוחות סטנדרטיים לכולם, אבל זה לא אותו תכנון בכל מקום. ובמדידה העסקית? במדידה העסקית בתוך ה-ERP, אז בעצם הקפדנו שיהיו תהליכים די זהים בין כל המדינות השונות. זאת אומרת, הזמנת רכש זה הזמנת רכש. אינבויס זה אינבויס. אז אנחנו משתדלים בעצם לעשות סטנדרט, אז זה מה שעשינו תוך כל הפרויקט, סטנדרטיזציה בכל התהליכים האלה. זאת אומרת, הפרויקט לא היה רק טכנולוגי, הוא היה גם... נכון, נכון. עכשיו, חייבים להגיד שיש EA מידע, כמו בכל ארגון, שאתה פתאום מוצא איזה מערכת שקנו לפני המון שנים, או כל מיני דברים כאלה, ואנחנו עושים היום פרויקט חדש של בניית Data Warehouse ל-Resource and Drilling, זה כל הטכנולוגיה שהם קודחים את הקידוח של הבאר הראשונית, כדי לבדוק אם יש גיאותרמיה באזור, ואז אנחנו יכולים בעצם לבנות על זה תחנת כוח, הם החזיקו מידע ססמי ומידע בכל מיני מערכות אחרות, ועכשיו הם ביקשו מאיתנו לחבר את זה ולבנות להם Data Warehouse, עם כל הנתונים האלה. אנחנו מביאים גם את אמזון לעשות לנו איזה פיילוט בתחום הזה של Generative AI, ולראות מה הם עושים. יש לאמזון משהו שהם עשו לבארות של נפט, שהוא מאוד מאוד דומה, ואנחנו רוצים לנסות ולראות איך זה ישפיע אצלנו, אבל בעצם כל רעיון של חדשנות שאנחנו רואים שרלוונטי לנו, אנחנו מנסים ורואים איך אנחנו יכולים לאמץ אותו, שזה מה שמאוד חשוב לנו. אז בסופו של דבר, אני חושבת שהגענו למצב היום שאנחנו באמת עסוקים בדאטה, כי עשינו את כל התהליכים עד היום, כדי לייצר דאטה מסודר, כדי לייצר דאטה מאורגן, להוציא מתוך הסאפ את הדאטה הרלוונטי, ולעשות איתו ניתוחים עתידיים, וכנ"ל במגזרים השונים שאנחנו מושכים את זה מתוך ה-OT. יפה. נתת קודם דוגמאות על באמת מימושי AI שאתם עושים בתהליכי ליבה שלכם. מה עושים בשביל פנימה בתוך החברה ב-IT? האם יש איזו מדיניות להשתמש ב-Chat GPT, בקו-פיילוט, בקלוד? איך זה עובד פנימה? אז אנחנו הטמענו כלי בחברה של חברת ג'ין, שהוא AI כולל לכולם, ויש לנו גם קו-פיילוט לכמות משתמשים מוגבלת, ואנחנו מנסים להשתמש בשני הכלים האלה, כי עד כמה שאנחנו יודעים, הם מאובטחים, והמידע שעולה לשם לא עולה לענן הכללי, ואז אותו מנוע של AI לא יכול ללמוד מהדאטה שלנו. כמובן שיש משתמשים שקונים לעצמם רישיון בחוץ, ועושים עם זה מה שהם רוצים, אבל אנחנו מנסים גם החתמנו את האנשים בחברה על שימוש נכון ב-AI, וגם אנחנו מנסים לעודד להשתמש בכלים הפנימיים, כדי לא לחשוף מידע שהוא פנימי החוצה. כן. בדיוק. עכשיו, בתוך הנושא הזה גם עשינו קורסים בחברה לשימוש בג'נרטיב AI, כך או אחרת, לעודד את החשיבה הפנימית. מחלקת חדשנות עשתה בעצם צ'מפיונשיפ עם כל אגף, ומתוך כל הרעיונות שעלו בצ'מפיונס, גם בסופליי צ'יין, גם בכספים ובכל האגפים השונים, בעצם הסמנכ"ל הרלוונטי בוחר את הרעיונות שהוא רוצה לפתח, ואז אנחנו מגישים את זה לפיתוח, או פנימי או חיצוני, כפי מה שאנחנו רואים. יש רמות אדופשן שונות בין המשתמשים השונים. חלקם רצים עם זה, חלקם לא רצים עם זה, חלקם ביקשו הטמעה, חלקם ביקשו משהו, ואז לא מטמיעים אותו, כי אין להם זמן, הם עסוקים ביום יום. אז יש כל מיני רמות וכל מיני שלבים. אני חושבת חלק ממה שצריך להנחות אותנו בתוך עולמות היישום של ה-AI והפיילוטים שלנו, זה שזה בסדר להיכשל עם פיילוט. זה בסדר, אבל צריך לנסות. צריך לנסות, ומכל ניסיון כזה אנחנו רק לומדים. מה שכן, וגם היה את זה בפודקאסט של אסטיק AI, שהוא מאוד מלמד בנושא, שבעלייה משלב הפיילוט לסקייל הרבה יותר גדול, לפעמים יש קשיים שלא נתקלת בהם בשלב הפיילוט. אנחנו עוד לא הגענו לשם. עוד לא הגענו לסקיילים הגדולים, אבל אני מקווה שנגיע לשם ונחצה את זה. כן, בטח. בהצלחה כמובן. כן.
מעניין אותי, את אומרת, יש הרבה כלים, וכל אחד מאמץ ומאמצים את זה ומאמצים את זה. יש, באמת, אני אמרתי את זה בפודקאסט בפרק קודם לדעתי, אני קם עם בחילה כל בוקר, יש עוד מוצר ועוד פתרון בעולם הזה, במיוחד בעולמות ה-AI, יש מבול. נכון. גם בחברות התוכנה הגדולות, וגם מוצרים שקמים כפטריות אחרי הגשם. איך מתמודד מנמ"ר עם זה שכל בוקר יש לו, דופקים לו בדלת עוד 10 חברות, וצריך להחליט מה המוצרים שמביאים את הערך העסקי האמיתי? אני חושבת שבניגוד לפעם, שהיינו משקיעים כמו בסאפ בתוכנה ל-20 שנה, אנחנו צריכים כל הזמן להתאים את עצמנו למה שקיים בחוץ. כי כל הזמן יש דברים חדשים, ואם לא נקשיב למה קורה בחוץ, בעצם לא נהיה מעודכנים ולא נדע שאפשר לעשות אחרת. אז ההיקשרות צריכה להיות היקשרות על בסיס יתרון יחסי של מה שאתה יכול לקבל כרגע, וגם כל מוצר שאתה מטמיע עכשיו, אם התמעת איזה משהו קטן, ואחר כך יש משהו יותר טוב שעושה אותו, אל תשקיע הרבה מדי כסף במשהו הקטן הזה, ותוכל אחר כך להחליף אותו במשהו יותר טוב. זאת אומרת, אנחנו צריכים להיות מספיק אג'ילים, בשביל לא לפחד להחליף פתרונות טכנולוגיים. ולא להיקשר אליהם רגשית. כן, זה מעניין. לזרוק ולהחליף, זה בסדר, אין שום בעיה עם זה. בעיניי, כאילו, אנחנו צריכים כל הזמן להיות פתוחים לרעיונות, לשמוע מה עושים בחברות אחרות, לחשוב טוב מה אנחנו יכולים לעשות יותר טוב, והרבה מהרעיונות מגיעים במיטו, כאילו לראות מה חברות אחרות עשו. הרעיונות גם לא יכולים תמיד להגיע מבפנים, כי אנשים מבפנים לא נחשפים כמונו, ואז אנחנו צריכים לגרות את הדמיון שלהם ולראות. כן. אני חושבת שאחד הדברים שאנחנו מחפשים, זה איך ה-AI יביא לנו משהו ברמה העסקית, אבל גדול. לא אסיסטנט לעובד. שם אנחנו עוד לא נמצאים. אז אני מוביל אותי לשאלה הבאה באמת. האם החברה אולי כבר עושה את זה, או שהיא מתכננת לעשות את זה, חברה שבמהותה היא חברה שמוכרת חומרה הארדקור, זאת אומרת, תחנות כוח, ויש פה הרבה חומרה כבדה, האם פתרונות תוכנה, בדמות פתרונות דאטה, יהיו חלק, או הם כבר חלק מהמוצרים שהחברה מוכרת? אני אתן דוגמה למה אני מתכוון. אז דבר אחד יש כבר. אוקיי. היה לנו עובד שיצא לפנסיה, והוא היה אחראי על כתיבת ספר התחנה. כל תחנת כוח מגיעה עם ספר תחנה, משהו ענק שמסביר איך לנהל את התחנה, והיום, אחרי פרויקט של מחלקת הנדסה, ויחד עם חדשנות, בעצם הספר תחנה הוא משהו שקורה אוטומטית. אז זה כבר מסופק ללקוח, בסדר? והוא טכנולוגי, אבל גם נייר בסוף, כן? או איזשהו PDF שאפשר לחפש בו. אבל הוא כבר דוגמה למשהו שמגיע ללקוח, אבל בהקשר ל-OEM, אני עוד לא נחשפתי לזה שזה נמצא בתוך ה-OEM. אני מניחה שאולי מהנדסי החשמל שלנו, שהם גם מתכנתים את הבקרים, אולי הם גם משתמשים ב-AI, אבל אני לא סגורה לגבי זה, אני לא יודעת אם הם כבר עושים את זה. נגיד, פתרונות שאני חווה אותם מחברות האנרגיה מתחדשת אחרות, של אחד הדילמות שתמיד הם בליבת העיסוק שלהם, זה, אם אני בתור מייצר חשמל, אני יכול לייצר לרשת, ואני יכול לייצר לאוגרים שלי, שאתם גם מייצרים אותם. מתי טוב לפה ומתי טוב לפה, מתי אני קונה מחיצוני ומתי אני מייצר. זה אופטימיזציה שנשמע הגיוני שמודלי Machine Learning יעשו. נכון, אז בעצם בחברה של הסטורג' יש לנו משהו כזה, מנוע כזה, ובחשמל יש לנו חוזים שאנחנו אמורים לספק חשמל בכמות מסוימת ללקוח מסוים. אז פה אנחנו כאילו עושים את זה, אבל זה עוד לא AI driven. אוקיי, הבנתי. ימים יגידו בקיצור. אנחנו דיברנו על זה שאורמת, כנראה יש פה הנהלה שמבינה, היא משקיעה, היא מבינה שצריך להשקיע בעולם הדאטה, היא מבינה לאן צריך ללכת, וזה, אגב, זה מאוד יפה בעיניי, כי זו חברה מסורתית. נכון. אני כן רוצה שתתני כמה מילים על התפקיד של ההנהלה הבכירה, בתרבות הדאטה בארגון, איך זה משפיע, כי אני אגיד לך מה, יש הרבה ארגונים, יש הרבה מנהלי IT, או סמנכ"לי טכנולוגיות, שמאוד רוצים ליזום שינוי, אבל הם בלי גב והבנה של הנהלה הבכירה, ואני לא הצלחתי לראות ארגון עד היום שמצליח לעשות את זה מהטכנולוגיה לתוך הביזנס. זה רק משיתוף פעולה. איך זה באורמת? אז קודם כל, אפשר לומר שזה מגיע מהטופ של הטופ. קודם כל, המינוי של סמנכ"לית בחירה להיות מנהלת חדשנות. ולהוביל גם חדשנות בחברה, וגם חדשנות שהיא AI, זה מתוך מודעות. זאת אומרת, זה תפקיד ראשי, זה לא נוסף על תפקיד ראשי, שיושב בתוך שולחן ההנהלה, ומניע ודוחף. כן.
המנכ"ל, גם יש לנו סרטון שהכנו על כל הנושא של AI בחברה ומה אנחנו עושים עם AI. המנכ"ל ממש דוחף לשם, רוצה, שואל, ישב איתי ועם אותה מנהלת חדשנות על התקציב לשנה הבאה, כמה אנחנו מקצים. התקציב שלנו מתחלק לחלק מהדברים אנחנו עושים עם דאטה סיינטיסט, שזה AI מסוג אחד, וחלק מהם ג'נרטיבי AI, שזה שני פתרונות שונים עם אנשים שונים, כי דאטה סיינטיסט הם אנשים יקרים, אנחנו לא נעשה איתם ג'נרטיבי AI. וההקצאה של משרות וכסף לטובת ה-AI, זה בעיניי הגב הכי גדול שאנחנו יכולים לקבל. ופה, משם והלאה, אנחנו צריכים לדלבר את זה. אני חייבת לומר שזה מגיע גם ל-level של בכירים אחרים בחברה, שכל אחד צריך לקחת את התחום הזה בעצמו ולפתח את המחלקה שמדווחת אליו, לרצות לעשות את זה. כי לעלות רעיונות זה לא מספיק, ברגע שקיבלת את הרעיון הזה מוכן ואתה לא מטמיע אותו, זה לא מספיק טוב. או נגיד, אם יש לך כנס של CFOים באילת, תשאל CFOים אחרים, מה הם עושים. אצלנו, ה-Chief Accounting Officer פנה ל-EY ושאל אותם, תעשו לי עבודה, מה אני יכול לעשות יותר טוב עם AI בתוך האגף שלי, ואז הם עושים לו עבודה ומביאים לו. הרצון הוא בעצם להיות דוחף מניע ולא מגיב. כן, כן. ושם קודם כל ה-state of mind שלך, אם ה-state of mind נמצא שם, אתה בדרך. יפה. אז אם אנחנו הולכים ישירות להמשיך את הנושא הזה, מה את חושבת שארגון תעשייתי כמו אורמת צריך לעשות עכשיו, בשביל לא להיות מאחורה עוד 5 שנים? מה חייבים לעשות? קודם כל חייבים להיות שם, חייבים להשקיע בזה. אנחנו בשנה הראשונה היינו פחות מודעי ROI לכל הפרויקטים האלה. היום אנחנו מסדירים את זה ומסתכלים יותר על ROI שכל פרויקט AI יביא לנו, ואז מנסים לעשות את זה, לתעדף את הפרויקטים לפי ה-ROI, מכיוון שאנחנו מקבלים המון דרישות לפיתוח של AI. בתוך כל הדבר הזה אני חושבת קודם כל חייבים להיות בעשייה, חייבים להיות בלמידה המתמדת, חייבים לדעת מה קורה בחוץ, וכל הזמן למדוד את עצמנו ולראות איפה אנחנו נמצאים, בסרגל מול השאר. כן, יפה. 2 שאלות, אני עכשיו לוקח אותך לרמה האישית, די אישית. קודם כל, מעניין אותי בתפקיד הנוכחי, את יודעת מה? בואי ניקח את זה לכל התפקידים. איזו החלטה שלך כ-CIO, קיבלת שהשפיע הכי הרבה על ארגון, גם אם לא ראו את זה ישירות? אני חושבת שהרבה החלטות כאלה יש, כן, אבל קודם כל, הדבר הכי בסיסי, זה הבחירה של איזה אנשים עובדים אצלך ואיתך. כן. כשהתחלתי את התפקיד שלי באורמת, אמר לי המנכ"ל, את יודעת, המשרות האלה שאת בוחרת, הם יקבעו אם תצליחי או לא. והוא צודק. כן. בעצם הבחירה של מנהל האפליקציות ומנהל התשתיות, שעובדים איתך הכי צמוד, איך הם עובדים עם הארגון, איך הם מניעים תהליכים, זה המדרגה הראשונה שאתה חוצה, כדי להבין גם איזה דינמיקה תהיה בין מערכות מידע לבין הארגון. כי הדינמיקה, אני בראש ובראשונה חושבת שמערכות המידע הם שותף עסקי של הביזנס. אני לא משרתת אותם, אני לא רק עושה עבורה משהו. אני צריכה לעזור להם, לפתור את הבעיות העסקיות שיש להם, ולעמוד ביעדים שלהם. בסדר? ואת זה עשיתי בכל התפקידים שלי, ואני חושבת שזה משהו שברגע שהם מרגישים שאתה שותף, הם פונים אליך על בעיות שהם שלך ועל בעיות שהם לא שלך, וברגע שאתה עוזר להם, אתה חלק מהסיסטמה שעושה את זה. אז בראש ובראשונה זה אנשים. אנשים והדינמיקה שאנשים מייצרים. ברמה הטכנולוגית, אני חושבת שזה התעוזה לשנות. כשעזבתי את AIG, קיבלתי מאחת מהסמנכ"ליות מחברת שכתוב, אם את מגיעה, בטוח יגיע שינוי. אז אני חושבת שאנחנו מתחלקים לכמה סוגים של מנמ"רים. יש כאלה משמרים את הקיים ורק שיעבוד וכו', ויש כאלה שיש להם את האומץ לשנות. והאומץ לשנות לפעמים נתקל גם בכישלונות, ומכישלונות אנחנו לומדים. כן. אז הפחד מכישלון לא צריך להניע סמנכ"ל מערכות מידע, אלא הרצון להצליח ולראות את היתרון העסקי. אז אני חושבת שהטמעה של ERP, כמו שהטמענו, ה-SAP, וניהול ההתנגדויות בתוך החברה, והיו התנגדויות, אתה מדבר על חברה בת 60, שהתרגלו לעשות דברים רק ככה. כן. והרק ככה הזה, להזיז את זה, זה מאוד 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 קשה. אז כשיש לך מנהל עסקי מוביל, שיש לו את היכולת להחליט על שינוי כזה, ולהוביל את השינוי, ואחר כך גם לשכנע את האנשים פנימה, בתוך הארגון, איך לעשות את זה אחרת. וזה שבסופו של דבר זה יצליח, זה חוזקה של לעבוד יחד עם הביזנס, לא נגדו. ואני חושבת שכשעלינו להעביר, אחת המחמאות שקיבלתי מהצוות הנהלה, הייתה
אף פעם לא האשמנו אף אחד, לא האשמנו מישהו בביזנס ולא האשמנו את הספק בשום כישלון, לא בדחייה של לוחות זמנים. אז העבודה ביחד היא לקיחת אחריות משותפת ועמידה ביעדים משותפים. אני חושבת שזה אחד הדברים הכי חשובים שמשלבים בין הנהלה לטכנולוגיה. הם לא יכולים לבוא לחוד. כן. את אומרת, הראש הוא גם אחראי, זה אמירה מסוכנת היום. האמת שיכול להיות שעל השאלה השנייה האישית שרציתי לשאול כבר תוך כדי יכול להיות שענית לי, אבל אני אתן לך צ'אנס אם זה משהו אחר שאת רוצה להגיד. איזה עצה היית נותנת ל-CIO בתחילת דרכו עכשיו? בתחילת דרכו? מה שמתחילת הקריירה בתפקיד הראשון? אז קודם כל להקשיב, לשים הרבה סימני שאלה ולא סימני קריאה, כי כשאנחנו מגיעים ואנחנו יודעים הרבה או מתפקידים קודמים או זה, ואנחנו מנסים להסביר לכולם שהם טועים ואנחנו יודעים הכי טוב, זה הדרך הבטוחה לכישלון. אני חושבת שצריך להקשיב לביזנס, להקשיב למה הם רוצים, מה חשוב להם, מה הם מגדירים שחשוב להם, ועבור מה הם מוכנים בעצם איך הם היו נתרמים הכי הרבה מהפעילות שלך. יכול להיות שאתה בא ואתה אומר, הכי חשוב לי עכשיו זה להחליף את המערכת טלפוניה בחברה. והם אומרים לך, לא, יותר חשוב לעשות את משהו אחר. והסדר עדיפויות הזה מאוד חשוב שהוא יקבע יחד עם הארגון, ולא אתה תקבע אותו לבד, כי היעד הוא לא רק טכנולוגי, היעד הוא עסקי. תמיד שאנחנו עושים משהו טכנולוגי שהוא משפיע על העסק, קודם כל צריך לוודא שהעסק רוצה את זה במקום הראשון, ולא אנחנו, כן. בסדר? עכשיו, עם התוכנה הקודמת שהייתה לנו והחלפנו אותה, בעצם אפשר היה לחיות איתה מצד אחד עוד 10 שנים, מצד שני, אם קורה לה משהו, אין אף אחד בעולם שיודע לתמוך בנו ולהרים אותה. אז זה סיכוי כזה. כן. והרצון להיפרד ממנה לא היה, אין שנאה למוצר הזה, אבל יש סיכון מאוד גדול שמחר בבוקר היא לא תעבוד, ואז איך החברה תפעל. אז יש פה סיכון טכנולוגי, אבל שחייב להוביל הנהגה של ההנהלה, כי זה שינוי מאוד מאוד גדול, וגם הרבה מיליונים של דולרים שהושקעו בפרויקט הזה. שלא רואים את התועלת שלהם ביום הראשון אחרי שרואים. נכון, אבל בהתחלה יש הרבה כאב. אנשים יודעים שהמשתמשים קוראים ל-SAP, suffer and pain. אז בסופו של דבר כן, אז בסוף אתה עובד יותר קשה בשביל הנתונים, אבל אתה צריך גם לראות את הערך מהם. מעניין, כשדיברת על לקחת את האנשים הנכונים, שזה אחד הדברים הכי חשובים, שאלת לך שאלה שטחית, מעניין אותי דעתך, בין כישרון ופוטנציאל של בן אדם לבין ניסיון, במה את בוחרת? זה צריך להיות תמהיל, אבל תמהיל שנכון ומתאים לארגון. עכשיו אני אגיד שיש אנשים שמתאימים לארגון אחד ולא מתאימים לארגון אחר, היו אצלי אנשים שלא הצליחו בארגון אחד, ומאוד הצליחו בארגון אחר, בגלל דינמיקות אישיות, בגלל היסטוריה, בגלל כל מיני דברים כאלה, לפעמים משנה מקום, משנה מזל, ואנחנו כמנהלים צריכים לדעת את זה. היה לי עובד שממש בכה אצלי בחדר, והרגיש שהוא כישלון. ואחת השיחות שעשיתי איתו הייתה, אתה נכשלת פה, אבל אתה לא כישלון. אל תצבע את כל הקריירה שלך בכישלון, תיקח את זה, תלמד מזה, ובמקום הבא תצליח. במודעות של מה מאוד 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 צריך להיזהר, אנשים הם דבר מורכב, ואנחנו כמנהלים יש לנו השפעה מאוד דרמטית על אנשים, וצריך להבין שהכוח שלנו הוא נורא גדול בהשפעה, ואסור לנו לרמוס אנשים או לקטול אותם ברמה שמשפיעה עליהם אחר כך על כל הקריירה, זה כמו הילדים שלך בסופו של דבר, אם שרטת אותם, הם ישרטו לכל החיים. זה משהו שצריך ממש להיזהר ממנו, ולאחל לכולם להצליח. אני חושב שיש שינוי בשנים האחרונות, לפחות אצלי בשאיפה, אם בגלל התזזיתיות שקורית היום, ובגלל השינוי הטכנולוגי שקורה כל יום, ובגלל השינויים שאנחנו צריכים כאן מקצוע לעבור, אז אם פעם אנחנו היינו מאוד שמים דגש על ניסיון, מישהו, ניקח את העולם של הסאפ, אז אני לוקח תוכניתן אבאפ שהוא כבר הרבה מאוד שנים, או שאני לוקח מישהו שיודע פאוור BI והוא יתמחה, אבל עם הזמן אנחנו שמים לב שעדיף לקחת אנשים שהם א' הם מאוד אינטליגנטים, יש להם את הכישורים החברתיים, כמו שאת אומרת, להשתלב בארגון, אבל יש להם יכולת למידה מטורפת. נכון. זאת אומרת, זה יותר חשוב בעיניי היום מניסיון, כי הניסיון הוא נהיה אובסוליט תוך שנה, שנתיים כמעט. לא בהכרח, דווקא בתחום הסאפ לא כל כך, כן. ויש לנו הרבה פרימדונות, תסלחו כן. לאנשים שלא יעלבו, אבל יש הרבה פרימדונות בתחום הסאפ, שמכירים רק תחום אחד מאוד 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 טוב, ואתה לפעמים תלוי בהם, והם יודעים את זה, והתפקיד שלנו זה להתנהל בכל העולם הזה, בצורה הכי טובה שאנחנו יכולים.
עם האילוצים, ועם לפתור בעיות בין אישיות, כשאנשים רבים במהלך פרויקט, או שזה לא מוכן לעבוד עם זה, או שההוא לא ייכנס אליי לחדר יותר, או כל מיני דברים כאלה. בסוף הרבה פעמים, וגם זה תגיד ל-CIO הצעיר, שהרבה פעמים אנחנו פשוט גננות. אנחנו גננת של אנשים מבוגרים, וזה מאוד מאכזב לראות אנשים מבוגרים מתנהגים כמו בגן, אבל לפעמים זה ככה, ואתה צריך בקור רוח לפתור את הבעיות והדילמות האלה, ולעזור להם לצמוח מתוך הבעיה, ולא להיקלע להיות הבורר בין שני האנשים האלה. יפה, אז בנאום הגננת אני חושב שנסיים, והמון תודה איריס. תודה לך על ההזמנה.